שלום, מדברת קצינת הנפגעים. הצלחנו לזהות את ההרוג האחרון בקרב על הקסטל. שמו אלכסנדר ויינגרטן. חזור אליי בבקשה. אני זוכר את הקרב כאילו היה אתמול. ירושלים הייתה במצור, המצב שם היה קשה. 100,000 תושבים ללא מזון, מים ותחמושת להגנה. החיים שלהם היו תלויים באספקה ממישור החוף, אבל שיירות האספקה הותקפו לאורך הדרך. האבדות היו קשות, הרוגים, פצועים. אחרי ש3 שיירות ספגו פגיעה קשה בזו אחר זו, הוחלט לפרוץ את הדרך לירושלים. ונקודת המפתח הייתה הכפר ששלט על הדרך, כאן, בראש הקסטל. בתדרוך נאמר שעל הגבעה נמצאים מאות ערבים, כוח גדול. מולם הוצבנו בשני כוחות. אנחנו לחיפוי ויחידת הפלמ"ח לכיבוש הגבעה. המפקד רעננה נתן את הפקודה והמבצע החל. הלוחמים טיפסו על הגבעה התלולה בדממה. הם התכוננו לקרב ארוך וקשה. אבל התברר שהערבים נטשו את המקום. מה? הקסטל היה בידינו. בינתיים. בכל הארץ השתוללו קרבות, ורוב כוח הפלמ"ח נשלח למשימות אחרות. אנחנו החלפנו אותו. הכוח שלנו לא היה גדול, 70 איש בערך, קצת חיילים ותיקים והרבה טירונים ללא ניסיון, כמו אלכסנדר ויינגרטן. חיילצ'יק. כן, המפקד. שמתי לב שאתה מחזיק בחגור מפוחית. פעם לא שמעתי אותך מנגן. כן, זאת המפוחית של סבא שלי. סבא שלך? כן. הוא היה שם באירופה לפני שהנאצים כבשו אותה. המפוחית זה כל מה שנשאר ממנו. איך אתה מרגיש בפלוגה? פעם הראשונה בחיים שלי אני מרגיש חי. שיש לי על מה להילחם. אני רוצה שתדע שכאן כולנו המשפחה שלך. התמקמנו וחיכינו בדריכות למתקפת הנגד. היא התחילה מהר משציפינו. החבר'ה נלחמו באומץ. אבל מסביבי אנשים החלו להיפגע. בקושי החזקנו מעמד. כשהתחיל הקרב, עדיין היינו בלי המ"פ שלנו, גזית. הוא היה בירושלים, במפקדה. אבל כשהוא שמע על המצב, הוא מיד לקח מחלקה לתגבורת והצטרף. הזמן חלף, המתקפה התגברה, ואילו התחמושת התמעטה. עוד ועוד לוחמים נפגעו. ביקשנו תגבורת נוספת, אבל היא לא הגיעה. מעולם לא הרגשתי כל כך לבד, אבל גם כל כך ביחד עם החברים שלי. אחד הבחורים מצא מעט קמח ואפה לנו כמה פיתות. זאת הייתה הסעודה הכי טעימה בחיי. קצת לפני הצהריים עברה לידינו שיירת אספקה לירושלים. היא הגיעה ליעד ללא פגע. הייתה לנו תחושת סיפוק אדירה. אבל הקרב ממש לא נגמר. הלילות היו קשים, גשם, קור. האצבעות כבר איבדו תחושה והזיעה קפאה על הגב. כל דקה נמשכה כמו נצח. היינו כל כך עייפים, אבל אף אחד לא העז להרדם. לפנות בוקר, ההפגזה פסקה סוף סוף. לא נשארו לי כדורים. מה המצב אצלך?
נשארו לי כמה. אבל אתה מכיר אותי, אני יכול להסתדר עם כמה כדורים. לפתע זיהיתי שלוש דמויות מתקרבות. סוף סוף התגבורת הגיעה. אהלן, יד שמה. הלו, בואי. אמיר, תראה! הוא אף פעם לא יחזר אותי, מאיר והסטן שלו. כשחזרנו למפקדה, התחלנו לקבל הודעות מפתיעות בקשר. נקלטו דיווחים של הצד הערבי על משהו שקרה בקסטל לעבד אל-קאדר אל-חוסייני, מפקד הכוח הערבי באזור. מתי? איך? גם לנו לא היה ברור. רק מאוחר יותר גילינו שמאיר הרג את אל-חוסייני. באותו הרגע, הדברים התגלגלו במהירות. בעקבות העלמות עבד אל-קאדר יצאה פאזה, אזעקה. ערבים מכל הכפרים בסביבה החלו להתקבץ להתקפה עלינו. הצטרפו אליהם גם מרמלה, רמלה ואפילו מחברון. לדעתי, היו שם יותר מאלף. לעולם לא הייתי כזו הסתערות, שילוב קטלני של עוצמה, זעם וכוח אש. סביב החל הייאוש, נלחמנו כנגד כל הסיכויים, אבל אחרי חמישה ימים ללא שינה, גם אלו שיכלו לעמוד על הרגליים בקושי תפקדו. גם אנחנו קיבלנו תגבורת, 30 לוחמים, בפיקודו של נחום אריאלי. אבל מול נחשולי התוקפים לא היה לנו סיכוי. בשעה 2, שמענו את אריאלי בפעם האחרונה. אנחנו נסוגים מהגבעה לכיוון המדרונות המערביים. אני חוזר שנית, אנחנו נסוגים מהגבעה לכיוון המדרונות המערביים. הסתררה דממה. מישהו היה צריך להישאר לחפות על הנסיגה, אחרת היו קוצרים את כולנו. אבל מי יישאר? זה כמעט מוות בטוח. התוריים נסוגו והמפקדים יישארו לחפות. אני נבחרתי להוביל את הטירונים בנסיגה. זו הייתה הפעם האחרונה שראיתי את החבר'ה שנשארו מאחור. הכדורים שרקו ביניהם, קרוב, ואז... איך כבר? הם צריכים אותך, נו? הם צריכים אותך, נו? קדימה, ממשיכים! הוא אף פעם לא יחזב אותי, מאיר, והסטן שלו. הקסטל נפל. גורלה של ירושלים שוב היה בסכנה. המטה הכללי שיגר פקודה. יש לכבוש מיד את הקסטל. כל הארץ מאזינה ומקווה. כוח חדש התארגן במהירות, עם מיטב הלוחמים, עייפים עד מוות אך נחושים. תחת פיקודו של רעננה, הם יצאו לכבוש את הקסטל שוב. הקרב היה קצר. רוב הערבים יצאו להלוויית עבד אל-קאדר אל-חוסייני וחבשנו את הקסטל. הפעם, לתמיד. אבל המערכה לשחרור הדרך לירושלים לא הסתיימה. שורה של מבצעים להשתלטות על הדרך, שעל חלקם פיקד יצחק רבין, הביאו לירושלים מאות מסעיות אספקה מצילות חיים. לבסוף נפרצה דרך בורמה, וירושלים נשמה לרווחה.
יותר מ-60 שנה עברו מאז, אלכסנדר ויינגרטן. ורק היום אני יודע את השם שלך. הגיע הזמן שגם החברים שלנו שנפלו איתך כאן, ידעו.